מבול שנחת עלינו ביום אחד בעיר, אלול ספטמבר 2009. מוישי אובחן עם ברכת לימפומה סטייג' 4 מתקדם. הטלטלה הזאת, הקרקע שנשמטת מתחת לרגליים, ומעל הראש המבול של שאלות קיומיות, של חיים ומוות, של דילמות מעשיות, נכנסים לבית חולים בלי לדעת מתי נצא, ומה קורה לכל החיים הקודמים שלנו, לילדים הקטנים שבבית, לעבודה, לזוגיות, הכל מסתחרר. בתוך שנייה, האונייה היציבה שלנו, ששטה רגוע שנים בין גלי הים, מקבלת מכה והטלטלה רק מתגברת. ולכאוס הזה, כמו מלאכים משמיים, הגיעו חיים ומירי. הרימו לנו את התורן, פתחו מעלינו את המפרס החזק והיציב, ויצאנו לדרך. כשחשבתי לקראת האירוע המרגש, מה זה בשבילי זיכרון מנחם, נאספו ועלו הרבה רגעים בזיכרונות. אך היו כמה חזקים שבהם אני אשתף. אנחנו אחרי 6 שבועות אשפוז, זה התחיל בהפצצה ארטילרית של כימותרפיה, וכעבור שבוע מתחילות הופעות לוואי קשות של פצעים נוראיים. מוישי כבר לא יכול לקום מהמיטה בכלל ולא להכניס לפה כלום במשך שבועיים. וקיבלנו הודעה מרעישה, משתחררים לכמה שעות. הבדיקות מראות שזה בסדר ואפשר ללכת הביתה, להריח ולנשום בית ולחזור. אבל את מוישי לא מעניין הבית, הוא מתעקש בשעות האלה להגיע למרכז יום של זיכרון מנחם. מרכז הפיקוד של הזמזמיות, בנות השירות המדהימות שרק עכשיו הכרנו. ואחרי שחזרנו כבר היה לו למה לחכות בפעם הבאה. לא הבית, המשפחה, השכונה והחברים שחיכו לו בקוצר רוח. הוא הכיר עולם חדש, מלא וגדוש באהבה, תקווה, כיף ונתינה. של מישהו שמבין מה עובר עליו ויודע הכי טוב איך ומה עובד כאן. בשעות הקשות בהדסה היינו יושבים על האתר של זיכרון מנחם ומסתכלים בסרטים של מחנה חורף והמחנות בחו"ל. וזה היה קצת הזוי לחשוב שזה קורה במצב הנוכחי. אבל זה בדיוק הכוח, וזה הדבר שנתן את הכוח, משהו לחכות לו עוד קצת וזה מגיע. וזה הגיע בענק, אחרי 4 חודשים בבית חולים, מוישי יצא לאילת וחזר ילד אחר. שמח ומשוחרר, ובטח אתם מבינים על מה אני מדברת. ומחוץ לקומה 5 יש את הילדים בבית, ואבא ואימא שמתחלקים לכמה חלקים. אבל איתם הכל רגוע. יש תיבת נוח שאוספת אותם במכילה ונותנת כל מה שילד רק יכול לחלום עליו. ישר מהלימודים במערך הסעות מתקתק, הם מגיעים למרכז, מקבלים עזרה בשיעורי בית ובלימודים, אחר כך מעבירים את הזמן בכיף עם הזמזמיות והמתנדבים שמרעיפים עליהם כמויות של חום ואהבה, ופעילויות שוות מכל מה שיש לבית הזה להציע. חוגי מוזיקה, אומנות, העשרה, מקנחים בארוחת ערב והביתה עם חיוך ענק. ואנחנו יודעים ומרגישים שאפשר להתפנות למלחמה אמיתית. יש מישהו שלוקח איתנו חלק במסע הזה והילדים שלנו שמורים ומוגנים. והיו את קבוצות התמיכה. כל יום רביעי, לא משנה מה קורה, התייצבנו, היינו חלק מנבחרת מתמודדת של אנשים מדהימים שנפגשו בצומת דרכים. קיבלנו כלים, ליווי מקצועי, עצות ודרכי פעולה לכל הזירות שסביב. ואם נחזור רגע למסע שלנו, לכל אורך הדרך היו שם זיכרון מנחם. בשגרה היומיומית במחלקה, המחנות בארץ ובחול, שהיו תחנות הגינה משמעותיות למוישי מצד אחד ולנו כמשפחה מצד שני, שסוף סוף מתאפשר לנו להיות בבית יחד ולתת את תשומת הלב לילדים ואפילו לעצמנו. ומעל הכל, הגב הרחב וכל ההתייעצות על תרופה או טיפול, טיפים להתמודדות עם התנהגויות ומצבים, חיים ומירי, הייתם שם בשבילנו, זה הכי לא קלישאה בעולם. כששאלנו את מוישי אחרי כמה חודשים מה הוא זוכר מכל הסבל שעבר, ומה שהוא סיפר היו דברים מאוד מאוד אחרים ממה שאנחנו זכרנו. הוא זכר את כל התמיכה המורלית מסביב, לא את הבדיקות, לא את המתח לפניהם, לא את הפרוצדורות והדקירות, הוא זכר רק את כל הכיף שהיה שם. וכל זה בזכותכם. כל זה היה שם, אבל לא נשאר, כי באותו הזמן היו המון דברים אחרים. היו דברים של כיף גדול, אהבה בלתי תלויה, שמחה, אופטימיות, תקווה ואמונה של המסע הזה יהיה סוף טוב. כל זה שייך לכם, אנשים יקרים, מי שנמצא בשטח ומי שדואג למימון מאחורי הקלעים. בזכותכם המציאות משנה את פניה ונשארים רק הרגעים היפים. ולסיום, משהו שלא היה זיכרון, אלא חי אצלנו בהווה יום-יום,
אלו הנשים המדהימות, הזמזמיות שהכרנו שעוד היו ילדות ועכשיו הן בעצמן אמהות. חברות של אמת שאנחנו גאים להיות איתן בקשר עד היום. וגם עם כל משפחת זיכרון מנחם המיוחדת שאנחנו מרגישים חלק בלתי נפרד ממנה וחוגגים איתה היום בהתרגשות ובאהבה גדולה. תודה רבה לגברת דרקסלר, האמא של מוישי המתוק, על הדברים, והיא בעצם כאן...
קטנות. כמו הכוח לקבל מה שאין את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש? מתנות גדולות.